6 בבוקר, פותחים את היום עם דליק ווליניץ. כן, ועכשיו שיחה מאוד מאוד חשובה. אנחנו יודעים עכשיו מה קורה עם דירות בלי ממד שהן הופכות להיות חסרות ערך. אנשים מחפשים רק דירה עם ממד, ואנחנו מיד נשוחח עם רן נאור, מנכ"ל אורטק מערכות מיגון. זו חברה מעוטף עזה שעוסקת בשיפור מיגון של בתים באתרים קיימים שאין בהם מיגון, והיא עושה את זה באופן המקצועי ביותר, עם בדיקות, עם ניסויים וכן הלאה. בוקר טוב לך, רן. בוקר טוב. אז הגזמתי שאני יכול בדירה שאין בה ממד ליצור מצב שבו אני יכול לארגן חדר מוגן באמצעות אורטק? לא הגזמת בכלל, נעשים כבר אלפי בתים במדינת ישראל, מזה שנה וחצי, שנתיים למעשה, באישור פיקוד העורף, המערכות נבחנו ואושרו. אנחנו יודעים להגיע נכון להיום לחדר, בכל בית קיים במדינת ישראל, לבחור את החדר שמעוניינים למגן אותו, שלא ניתן לעשות ממד, כי ממד הוא הדבר הטוב והנכון, אבל בהינתן שלא ניתן לעשות ממד, כמו במבני דירות ובנייני דירות ישנים שנבנו לפני 92, אז יודעים לבוא, לבחור חדר שנוח לדיירי הבית. כמה זמן התהליך הזה הוא קורה? תהליך כזה קורה עד 8 ימי עבודה, מהרגע שנכנסים ועד הרגע שיוצאים. וואלה. גם לא מפנים את הבית, אפשר להמשיך לחיות בבית. כמובן שיש טיפה חוסר נוחיות של שיפוץ, אבל מעבר לזה הדברים הם מאוד מהירים, אין הפרעה לשכנים, אין הפרעה בחצר המבנה. אבל רן נאור, אורטק, אם אני מכניס ממד כזה, אני בעצם מקטין את החדר, הופך אותו לכוך? בכלל לא. אתה מקטין את החדר ברמה של סנטימטרים בודדים בקירות. וואלה. זה דבר מאוד מאוד פשוט וקל. המשקל הוא משקל קל מאוד, כי המענה המיגוני הוא על ידי חומרים מרוכבים, שזה חומרים בחוזקים עצומים, אבל קלי משקל, ולכן גם מבחינה קונסטרוקטיבית אין למבנה שום בעיה לעשות את זה. והפתרון הוא מהיר וקל, וגם חשוב שבוחרים את החדר היותר נכון לבעלי הבית, מבחינת הנוחיות שלהם, כי אנחנו בעצם יכולים בכל חדר קיים להשתלב. נזכיר שאתם יוצרים הגנות גם לחוות שרתים, דאטה סנטר, צ'ילרים וכן הלאה. יש לכם גם הגנה לחברות, אבל אני שוב חוזר אל הבתים הפרטיים, כי זה פשוט, הסיפור, אתם גם עושים חיבור למשכנתה, כך שאין בעיה לממן את זה, אבל הסיפור הוא סיפור מדהים, שמעלה באחת את תחושת הביטחון, ולמי שחשוב מאוד מאוד את ערך הבית. בשנייה אתם גומרים לעשות את זה, וערך הבית עולה פלאים. יש פה... כן, סליחה. כן, יש פה כמה היבטים שצריך להכיר בהם ולהבין אותם. ערך הבית, אנחנו מיד נדבר עליו. יש פה היבט אחר, מכיוון שאנחנו כבר שנים רבות מאוד עושים את זה, רק שהמודעות היום נהייתה הרבה יותר גבוהה, אז אני יודע לספר לך על בעלי בתים באשקלון למשל, שממש ידעו לספר לאורך השנים, שמהרגע שמוגן להם חדר בבית, הילדים עברו תהליך פסיכולוגי שהקל מאוד על חיי המשפחה. פתאום לא הייתה דרישה לעזוב את הבית מיד שהתחיל ירי, והרי אצלנו בעוטף ובאשקלון למשל ובסתירות, הרי כל הזמן יש ירי, לאורך הרבה שנים, זה לא רק עכשיו מ-7 באוקטובר. כן. אז היו תופעות של חרדות של ילדים שאילצו משפחות, כל פעם שמתחיל ירי, להעתיק למשפחה במרכז או במקומות אחרים. ויודעים היום, ממש ידעו לספר על איך שהילדים ידעו שיש מיגון, בלי שהם הבינו את איכותו ואת המשמעויות שלו, אוטומטית זה שיפר חיי משפחה. טוב, רן, תקשיב, זה נשמע מדהים, אנחנו בסוף זמננו, אז בואו נגיד לכם, חפשו אורטק מערכות מיגון בעם, תיפגשו, תבררו, אורטק, פשוט חפשו אורטק מערכות מיגון בעם, קיבוץ קרמיה אם תרצו, ואתם פשוט, יש לכם ממד תוך 7-14 יום. תודה רבה לך רן, בוקר טוב. באהבה רבה, בוקר מצוין.